עכשיו דופי תראה לנו איך היא למדה להגיד את האות. שין. תגידי. שמיים. יפה! ומה עוד? שלום. נכון. עכשיו תגידי שמיים ושלום. לא. לא. אני לא רוצה להגיד סין. סין. אני לא רוצה להגיד. טוב, אבל מה נשמע חוץ מזה? מה נשמע? די עם זה. אמא. אמא לא מרשה לגדול. מה נשמע שם? זה נגמר בשין? בשין? יש באמצע. בשין? יש באמצע, כן, באמצע יש שין. טוב, אני... מה עוד את מכירה? בואי נחשוב על עוד משהו. בי. ביקי? מה זה? אני לא יודעת מי זה ביקי.